חברים כאן ובעצם את החדש שלנו אנחנו בעוד פרק של אמברינו. אני יודע שהפסקתי לעלות קצת, אבל מה שקרה בעצם שלא היה לי חסום בכל הדברים שלי והייתי צריך לגבות את הכל, זה לקח הרבה זמן. ואגב גם החלפתי סקין, תגידו לי איכו בתגובות. והיום רציתי קצת לדבר איתכם וגם לעשות משהו וגם להראות לכם. היום אני בעצם אומר לדבר איתכם על משהו חדש, סדרה חדשה, שבעצם, מה היא? היא בעצם, כמו הפרלמנטום, אנחנו עומדים לעשות גרסת ילדים של הפרלמנטום עם כל החברים שלי. זה הולך להיות פשוט אחד הטורפים והנדירים. אנחנו עומדים לעשות פשוט גרסה של הפרלמנטום רק לילדים. ואתם בטח שואלים, איך היא קראו לה? סקיווי דה ויקטורי סיטי. דה ויקטורי סיטי קידס. סתם, לא היא קראו לה דה ויקטורי סיטי קידס. אבל יקראו לה The Victory City. בעצם זה סדרה כמו הפרלמנטום רק של ילדים. כן, כן, וואו. עכשיו בואו נוריד את ההגדרה ואני אדבר איתכם קצת ואני גם אראה לכם. אז זה לא העתק, כי החלטנו שהפרלמנטום הוא קצת מבוגר, יש שם הרבה קללות מי שלא יודע. אז תוך שואלים מה זה, ובטח גם ראיתם את זה. אני סוף סוף התחלתי לעשות את הדמויים. כן, עשיתי בינתיים את הדמו של הגיהנום. תגידו לי איך הוא בתגובות. יצא מאוד מאוד מגניב. אני חושב שפה כמה שמנסים לצאת, זה יצא די מגניב. אם אני פתאום זורק פה כזה, אם אני זורק פה גולדני, אני רוצה. זה לא, אומנם לא כמוהם. הייתי פה גולד, מי שרוצה גולד שיקח. אז בעצם, אז אנחנו עומדים לעשות את גרסת הילדים של הפרלמנטום. מה נעשה הפרק? שום דבר, אני לקחתי את הפרק הזה כדי להראות לכם את הדמו ואת ולהסביר לכם קצת. אז אולי נעשה משהו קנטן הפרק, לא גדול. אולי, את האמת שאין לי, ומי שזוכר, מי זוכר את זה? היוסי של הקבר של איירון גולם, אנחנו נזכור אותך תמיד. וגם חשבתי לעצמי. בגלל המים הזה מאוד מגניב, נכון? עם המים שנזלים פה. מה אם, אולי, נעשה עוד מגדל מים? כאילו נמאס לי שכל הזמן אני רוצה לטייד בין מגדלים, נעשה שלושה מגדלים. לא, את האמת לא נעשה את זה, אם הדבר הזה מגיע לכל ה... אם הוא מגיע לכל זה, אז טוב, כי אני יכול להיכנס לכל מקום. ראיתם? הנה בואו אני אעשה לכם דגמה עד השאר גיהנום. אוי, זה לא עבד. בואו נחזור. הנה חזרנו. אוקיי, ו... נראות שגם פה התפקשש קצת. והצלחנו. יודעים? אפשר להגיע לכל מקום. ואם יש לכם רעיונות לאיזה עוד אזורים אפשר לעשות, אני בעד. רציתי לעשות אזור מיוחד. ואני עדיין חושב על מה, אני רוצה לעשות אזור מיוחד כזה. אני חשבתי לעשות אזור ווידר. אז זהו, שבדקתי את זה, ווידר תוקף. רק אם אני בסורווייבל, או שאולי את מפלצות. תקף סתם. אז אחרי הפיצוץ הגדול, הוא לא עושה כלום בערך. אז אם אני אשים אותו במקום מאוד מאוד מרוחק, אולי הוא לא יתפוצץ. אבל עדיין לא בדקתי את זה אם זה עובד. לא עשיתי עדיין את הכלוב. אז אני אבדוק את זה עוד מעט. לא כרגע בפרק.
אתם יודעים, לא בא לי שכל היום חייבים לבדוק בעולם שיתוך אחר, כי אחרי הכל, אנחנו לא רוצים שפתאום חס וחלילה יתפוצץ לנו איזה משהו. שכל ההשקעה הזאת תלך לפח ואנחנו נבנה את זה מחדש. במיוחד לא הייתה כלובי מים, זה ההשקעה הכי גדולה שלי. אז כן, אז אנחנו בעצם בפרק הבא נוסיף כלוב ווידר, ואולי אם יהיה לנו זמן נוסיף אזור חדש. אבל כמובן שצריך לעשות גג לווידר וגם לעשות את זה גבוה, את הגג. כי אחרי הכל ווידר מעופה. אז כן, וגם חשבתי לעשות מתחת לכלובי מים, לשטח פתוח של המים, לעשות מנהרה כזאת, מתחת לאדמה, ולמעלה לראות את כל החיות. אז זה כן בערך רעיון שלי. זה הכל היום, מקווה מאוד שנהנתם, נתראה בפרק הבא שזה היום, ויאללה ביי!